קרוליין גליק, מה שלומך קרוליין? אני כבר רואה אותך. בסדר גמור. טוב לראות אוקיי, אותך. אז פרסומת אחת, ואנחנו ממשיכים עם המרוץ לנשיאות ארצות הברית. אני איש שעבר אי אלו שינויים בחייו. אני בא מבני ברק, ומאז אני עובר הרבה שינויים. כל כמה שנים אני מוצא את עצמי נע וזע. וכיום בחברה הישראלית צריך לומר, יש שינוי גדול, חילופי האליטות. מדברים על זה, מרבים לדבר על זה, ואנחנו בערוץ מנסים בכל כוחנו לתרום את חלקנו לבירור. לצורך זה גם הקמנו את מועדון החברים שלנו, היחידה. הייעוד של מועדון החברים הוא להיות בדיוק בתוך הצומת הזה. שם נלבן דברים, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו, ותהיו חברים במועדון, ותהיו חלק מהבירור של הרעיונות, של התכנים, של הדברים שצריכים לכוון את החברה הישראלית בעשורים הבאים. הצטרפו אלינו. קרוליין גליק, צהריים טובים, עורכת ראשית של ה-JNS. אנחנו מדברות עכשיו על המרוץ לנשיאות ארצות הברית, לקראת העימות הגדול, נדמה לי ב10 בספטמבר, תקני אותי, בין טראמפ להריס. אם אני את השביעי, אבל אוקיי, זה חודש אבל הבא, אנחנו אני כבר... חושבת שזה בשביעי. כן, זה כבר מתקרב, ובואי ספרי לנו מה בתוך המאבק איתנים הזה מתרחש בשבוע האחרון, עדכונים. העדכון הכי גדול הוא שהמועמד העצמאי, רוברט F. קנדי, שהיה כל החיים שלו דמוקרטי, הוא הבן של רוברט קנדי והאחיין של ג'ון F. קנדי הנשיא, ורוברט F. קנדי שהיה מועמד של המפלגה הדמוקרטית לנשיאות ב-68 כשהוא נרצח. הוא רץ כעצמאי, ועכשיו הוא הסיר את מועמדותו והודיע על תמיכתו בטראמפ, שזה סוג של רעידת אדמה בארצות הברית, שיורש העצר של משפחת קנדי אומר שהוא עובר צעד מהמפלגה הדמוקרטית לרפובליקנית ועוד תומך בטראמפ, וזה מעשה שאמור לסייע מאוד לטראמפ, כי הרבה מאוד מהתומכים של קנדי הם דמוקרטים, והם יכולים עצמאים, אבל שהם לא אוהבים את הדרך שבה המדינה מתנהלת, ורבים מהם עשויים להצביע לטראמפ עכשיו, אז זה משמעותי מאוד, זו ההתפתחות הדרמטית. מעבר לכך, קמאלה האריס אחרי חודש וחצי הודיעה שהיא אכן תאות לעשות ראיון, להתראיין לטלוויזיה, היא עושה ראיון מוקלט מראש עם CNN, אבל לא לבד, היא הולכת לשם עם המועמד לסגן הנשיא שלה, טים וולץ, המושל של מינסוטה, אז פעם ראשונה שהאמריקאים יראו אותה מתראיינת. אבל זה בעצם העדכונים של המרוץ כרגע, ונצטרך לחיות ולראות איך הדברים יתפתחו, אבל זה היה שבוע מאוד טוב לטראמפ מבחינת ההצטרפות של קנדי. עוד לפני שאני הולכת לאיך זה ישפיע עלינו וכולי, אני רוצה לשאול אותך, נורא מוזר הכיוון שלקח הקמפיין של האריס. היא הלכה על ג'וי והפינס, ובדיוק הדברים שרצו לגחך עליה, הם המקומות שעליהם היא הלכה מאוד מאוד חזק בטיק טוק, קמפיין אווירה, היא צוחקת, היא מבשלת, היא משתעשעת, היא מתחבקת, והיא לא אומרת שום דבר על פוליסי, אין מדיניות. ככה כובשים את כיסא המנהיגת העולם, החופשי? טוב, בימים אלו ככה עושים את זה אם אתה המועמד של המפלגה, של הדמוקרטים. היא הגיעה למועמד של המועמדת הדמוקרטית לנשיאות מבלי לזכות בכל אחד בפריימריז, היא לא רצה, היא התמנתה לתפקיד הזה על ידי כל מיני אנשים בלתי נראים, בראשות כמובן ברק אובמה, שפשוט עשו הפיכה בתוך חצר הארמון נגד ביידן, אחרי שהוא נכשל והוא נחשף כאחד שסובל מדמנציה בעימות שלו עם טראמפ, ולאחר כבוד הם הדיחו אותו ומינו תחתיו את הסגנית שלו, קמאלה האריס, ואחר כך הם בנו אותה מחדש
מי סגנית הנשיא ומי הפוליטיקאית האמריקנית אולי הפחות מוערכת ביותר בארצות הברית, שזה קשה, מפתאום לאפיין אותה כמנהיגה, כריזמטי, ברמה של מרגרט תאצ'ר, והכל עניין של עטיפות ותאורה וצלצולים ואפקטים, אבל אין כאן קמפיין. זה היה גם הוועידה בשיקגו, הם כולם, כמו שאת אמרת, דיברו על ג'וי, אווירה, והרבה שנאה כלפי טראמפ, ובלי כמעט שום דבר מבחינה מדינית, חוץ אנחנו מדהימים, ואנחנו אוהבים כלכלה טובה, ואנחנו נביא את ההבטחה, אנחנו נבטיח את העתיד, וכל הסיסמאות הריקות האלה. אני מבינה שהם הולכים לעימות שבו המיקרופונים סגורים, טראמפ יתעקש על זה, שכל אחד ידבר בזמנו, ללא הפרעות וכניסות. עכשיו, איך את מעריכה ילך העימות הזה? משום שאנחנו יודעים איך דמוקרטים מתעמתים באולפנים, הם זורקים סיסמאות, אתה מיזוגן, אתה גזען, אתה פשיסט, ומי שצריך לתת את התשובות העמוקות והמנצחות זה תמיד המועמד הרפובליקני או מהמחנה השמרן. מי ינצח להערכתך? איך את רואה את זה עובד? קודם כל, היא כרגע עוד אין סיכום, כי היא עדיין מתעקשת שהם יוכלו להביא מחברות ועטים וטיוטות וכולי, והוא מסרב, אבל בעיקרון טראמפ יסביר כמה דברים. אחד הוא שכל ההבטחות שלה הן ריקות, כי היא בסך הכל נמצאת במשרה 3.5 שנים, והיא הייתה יכולה לעשות את כל הדברים שהיא מבטיחה לעשות כבר מאז 21, והעובדה היא שהיא לא עשתה אף אחד מהם. אז זה בעצם השוס הראשון, וחוץ מזה הוא ידבר על הכישלון המוחלט שלה כמי שהתמנתה על ידי נשיא ביידן להיות אחראית לטיפול הקטסטרופה שנמצאת בגבול, או הגבול לשעבר של ארצות הברית עם מקסיקו, כאשר במהלך 3.5 השנים האחרונות, מאז שהיא נכנסה לכהונתה, נכנסו לארצות הברית בין 10 לאולי אפילו יותר ממיליון אזרחים זרים, מהגרים בלתי חוקיים, בלי שאנשים יודעים מי הם, וזו פריצה איומה, זה יותר מהאוכלוסייה כמעט כל המדינות. אני חושבת שיש איזה 7 מדינות בארצות הברית, מבין ה-50 שיש שם אוכלוסיות יותר גדולות מאשר הכמות של המהגרים הבלתי חוקיים שנכנסו בשנה האחרונה, כדי להבין את הממדים של האסון. אז הוא יתקוף אותה על זה, והוא יתקוף אותה על הכלכלה, כי הכלכלה האמריקנית באמת לא נמצאת במצב טוב, במיוחד האינפלציה, והריבית הגבוהה וכל הדברים האלה שגורמים באמת למשבר בכיס של המשפחה האמריקנית הממוצע, כשגם הדלק וגם המזון וכמובן המשכנתאות וכל הדברים שבעצם מרכיבים את כלכלת הבית של רוב הבתי אב בארצות הברית, הכל נפגע נורא בגלל המדיניות הכלכלית של ג'ו ביידן וקמלה האריס. אז אלו 3 הדברים, א', שהיא נמצאת שם כבר 3.5 שנים, אז מה היא מבטיחה? ב', האסון בגבול, והאסון שזה גורם בתוך ארצות הברית פנימה, ו3, זה הכלכלה. ויחסי חוץ יהיו שם ברקע, אבל אלו 3 הנושאים העיקריים שכנראה הם אלו שיקבעו את תוצאות הבחירות. אני תכף אשאל אותך על יחסי החוץ, אבל מה שמעניין הוא הנקודה של הפצע של הבחירות הקודמות, של הזיופים. יש הרבה שיח בתקשורת האמריקאית על אפשרות לזיופים ומתן אפשרות למסתננים ומהגרים להצביע הצבעות ולהשפיע על הבחירות. את מעריכה שזה יכול לקרות שוב? יש חשש מאוד גדול כזה. הרפובליקנים הפעם לפחות הם מתחילים, הם מגישים תביעות נגד המדינות הנפרדות על הפריצה של החוקים, של חוקי ההגירה, חוקי ההסברה, ההצבעה שאנחנו כבר רואים. התובע הכללי של מדינת טקסס גילה שיש 1,000,000 איש
באישה שהם מהגרים בלתי חוקיים שהופיעו בספר המצביעים בטקסס והוא הסיר אותם. אז יש כאן שיפור מעל 20 בהתנהגות, בפעולות המקדימות של הרפובליקנים, אבל אין ספק שהדמוקרטים טובים במשחק הזה, וכל פעם מגלים עוד על זה, זה משהו עוד איזה, גם כן האזרחים הבלתי חוקיים, המהגרים הבלתי חוקיים שנרשמים להצביע, האיסוף של קולות והגשת עשרות קולות, מאות קולות דרך הדואר, ועוד כאלה וכאלה, שהם פעולה שהיא פותחת את הסבירות של זיופים ושל גנבה לרווחה. אז בהחלט יש חשש מאוד גדול שבעצם האסטרטגיה בחירות של הדמוקרטים היא לגנוב אותם. אוקיי, אני אגיד משהו ותתקני אותי אם אני טועה. הבחירות האלה עומדות, לפחות בעיניי, בצל של מגה אירוע, ניסיון התנגשות פומבי בדונלד טראמפ, בזמן שהוא רץ לנשיאות. אני מזהה שהם בעצם מנסים להשתיק את הסיפור הזה בארצות הברית. אין עיסוק מוגבר במה באמת קרה שם, ואנחנו עד עכשיו לא יודעים מה קרה ואיך קרה ואיך ייתכן בכלל. איך את מסתכלת על זה? זה נכון מה שאני אומרת? יש ניסיון להשתיק, או שיש התעסקות ערה בנושא הזה בתקשורת האמריקאית? את צודקת ב100%, זה קרה לפני חודשיים, ואפשר היה להבין מהיעדר כיסוי, מההשתקה של כל האירוע הדרמטי הזה על ידי התקשורת האמריקנית, שאם הוא אי פעם קרה, אז הוא קרה אלא לפני 150 שנה. זאת אומרת, הם בכלל מתייחסים לזה כדבר שקרה כרגע, והם עושים את זה משום שטראמפ יצא בצדק גיבור באותו אירוע דרמטי שהוא כמעט ונרצח. וסיכוי של אחד לעשרות מיליונים שהוא היה שורד את הירי הזה, זה ממש היה נס גלוי שהוא לא נרצח באותו אירוע, והדמוקרטים, אני ראיתי את זה כבר באותו יום של ההתנגשות, שהדמוקרטים בערוצי התקשורת שלהם עשו את הכל כדי להכחיש שזה קרה, שהם לא יודעים מה קרה, ואחר כך לקבור את הסיפור כמה שיותר מהר, להמעיט מהגבורה שטראמפ הפגין שם. זה כבר היה ממש בזמן שהוא עוד הובהל לבית החולים. אז על אחד כמה וכמה בשבועות לאחר המעשה, הם פשוט מסתירים לחלוטין את הסיפור הזה. אנחנו בעצם לא יודעים שום דבר על המתנקש, שזה דבר מדהים, כי בדרך כלל אחרי אירוע דרמטי בסוג כזה, אז תוך 5-10 דקות אתה יודע כמעט הכל על מי שביצע את העבירה, ופה הם מסתירים את הכל, הם גם לא משתפים פעולה, הם מסתירים על פי הרפובליקנים בקונגרס, הם מסתירים מידע ביודעין ובמזיד ובאופן בלתי חוקי מחקירת הקונגרס את האירוע, מה-FBI, מהשירות החשאי שאמון על הגנה של הנשיאים וסגני הנשיאים והנשיאים לשעבר בארצות הברית. הם פשוט מסתירים את כל המידע שידוע להם על המתנקש, וזה דבר מאוד חמור, ואת בהחלט לא טועה. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין וקיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה האינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל? התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן עילית החדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.